לא, לא, לא. לא, אבא, אתה לא תשאל את שרלוט כי אתה לא יכול לשאול את שרלוט. אתה לא יכול לשאול אותה כי היא לא... היא לא כאן. היא הלכה היא עזבה אותי. חכה. זה גם לא הכל. אני... אין לי יותר זה... זה שאני הייתי... כן, עבודה. אין לי את זה יותר, אני... כי אני מובטל. אני אמיר גולדמן, אני בן 24, מתל אביב, ואני לומד משחק בבית הספר לאומניות הבמה, סמינר הקיבוצים. תמיד הייתה לי איזושהי משיכה למקצוע. נורא אהבתי תמיד לעשות חיקויים או להצחיק את החבר'ה, אבל אף פעם לא עשיתי עם זה משהו קונקרטי. אמא שלי הייתה שחקנית, היא למדה איפה שאני לומד עכשיו, בסמינר הקיבוצים. היא הייתה בוגרת של מחזור הראשון, אז זה גם סגירת מעגל כזאת, כי חלק מהמורים שעדיין מלמדים, לימדו אותה. הרבה פעמים אני מציג לה עבודות, היא יודעת לבקר את זה טוב מאוד, ויש לה עין מאוד מאוד טובה על הדברים האלה. אמא שלי תמכה בהחלטה שלי ללכת ללמוד משחק. מה שכן, היא הייתה קצת אמביוולנטית לגבי זה, בגלל שגם היא הייתה שחקנית. ויודעת על הקשיים שכרוכים בזה. אני חושב שהציפייה שלי מתיאטרון, גם כצופה וגם כשאני על הבמה כשחקן, זה שהצגה, או לא משנה, הצגה או פרפורמנס, שזה ייקח אותי לאיזשהו עולם, לעולם אחר, שאני באמת אצליח להאמין למה שקורה על הבמה, שאני אצליח להתרגש או לצחוק או... אבל השאיפה היא כן שזה יעורר אצלי משהו, שאני מגיע לשעה או שעתיים, אז שאני אשכח מהדברים שיש לי או מכל המחשבות של היום-יום, ובאמת אתרכז במה שקורה בכאן ועכשיו. רודריגו, אתה צפרדע? כבר 28 שנה אני משקיף על העולם. ומיום שלמדתי להבחין בין יתרון לחיסרון, עוד לא מצאתי אדם שידע איך לאהוב את עצמו. דווקא הדמות שאני אוהב לשחק, זה נראה לי האנטי-טייפקאסט שלי. כי הטייפקאסט הוא יותר התמים, הילד טוב, הרגיש, אז אני אוהב לשחק את הנבלים. הנבלים אבל שהם לא רק נבלים, אלא שכן מסתתר משהו מתחת, אבל צריך לחפור בשביל לגלות שם. הם לא מראים את זה, הם לא מראים את הרגישות שלהם. כל עניין להיכנס ולצאת לדמות הוא קצת טריקי לדעתי, כי מצד אחד אתה באמת משחק דמות שהיא לא אתה, מצד שני, הרבה פעמים שאתה עובד על דמות, אתה עובד על דברים שהם בך, שזה אתה על הבמה, זה לא דמות, זה לא בן אדם, זה בן אדם אחר, אבל הוא אתה. אז אני חושב שאני לפחות מנסה כן לעבוד מדברים שקשורים אליי ולראות איפה זה פוגש אותי, וכן לנסות לעבוד מזה. ולהביא את האמת שלי לדמויות. השאיפות שלי לעתיד הן די צנועות סך הכל. אני רוצה לעשות תפקידים שמעניינים ומאתגרים אותי, בין אם זה בקולנוע או בטלוויזיה או בתיאטרון, לא משנה איפה, ולהצליח להתפרנס בכבוד מהמקצוע.